יום הקיץ. את המסע שלנו בעקבות הגשם האבוד פתחנו הבוקר במקום המתבקש, קברו של מי שהתפרסם בזכות שאילת הגשמים, חוני המעגל. מה ביקשתם? בריאות. זה חוני המעגל, גשם ביקשתם? ביקשנו גשם. כן. בריאות. לכולם. למה לא יורד עד עכשיו גשם? איפה נעלם לנו הגשם? מחר יהיה גשם וביום חמישי יהיה גשם. מחר יהיה גשם. זה מה שעכשיו חוני אמר? כן. אנחנו אומרים, לא חוני. כן. בתוך שניות הבנו שאנחנו בכיוון הנכון. תשכח, תשכח, תשכח ימיני, אם אשכחך. גשם יגיע בעזרת השם. שיפסיקו הצרות ושיפסיקו מחלוקות, יהיה גשם. חודש נובמבר שאמור היה לציין את ראשית החורף הוא אחד היבשים שידענו. נראה שהיחידות שמרוויחות מכך הן חברות הקוסמטיקה. היובש אוכל כל חלקה טובה. השמיים נקיים מענן והחקלאים נאלצים להשקות. משמעות של חודש נובמבר היבש זה דחיית זריעות. זה התייחסות שונה לגמרי לכמות המים שיש לחקלאים. הם צריכים להשקות הרבה יותר מאשר בשנה רגילה. שבנובמבר גשום. אנחנו נמצאים בתנאי התחלה טובים. אבל אם החורף ימשיך להיות יבש, אז אנחנו מחסלים את בנק המים שמילינו אותו לפני שנה. החורף האחרון היה מבורך, הכינרת עלתה בכ3.5 מטרים. לאורך הקיץ היא הפסידה כ-70 סנטימטרים. מדובר בנתון נמוך יחסית. היא גבוהה עכשיו במטר אחד מעל הקו האדום, וחסרים לה 3 מטרים כדי להיות כינרת מלאה. המשמעות של 3 מטר כאלה הם בערך 500 מיליון קוב. 0.5 מיליארד קוב זה בערך כל התפוקה של מתקני ההתפלה בארץ. לכן החוסר הזה הוא חוסר משמעותי. מעט הגשם שירד באוקטובר השאיר לנו פריחה של סיטבניות וחרקומים וגם הזדמנות להנות מעונת טיולים ארוכה מהרגיל. הבוקר נספרו 46,000 אגורים בעמק החולה, והמפלים שזורמים בעוצמה גבוהה מהרגיל, זכר לחורף האחרון, הביאו להכפלת מספר המבקרים בשמורת נחל עיון. למרות שמזג האוויר בלי גשם, אבל אפשר לבוא לראות את הפריחה של הסתדניות, אפשר להרגיע לשמורת החולה, לראות פעילות סביב הציפורים. אם זה ימשיך ככה, זה יהיה בעיה לכל הנחלים, זה יהיה ירידה חזקה שיפגע גם בצמחייה וגם בבעלי חיים במים. גשם גשם טוב, גשם גשם. אז נכון, מחר צפוי לרדת מעט גשם בצפון, אבל לפי התחזיות גם זה לא ישנה את נובמבר, שמזכיר לנו את המשמעות של מושגים שניסינו לשכוח, בהם בצורת ויובש, וגם במבט קדימה אין מערכת גשם משמעותית בעתיד הקרוב. גשם טוב.